שמי שיר זמיר, אני בת 28, אני גרה בגבעת אלה, זה בעמק יזרעאל, מקום מהמם. יש לי שני אחים קטנים, אני הבכורה. בעצם לפני הטיול שלי בדרום אמריקה, מיד לאחר הצבא טסתי לטיול הגדול בדרום אמריקה. לפני הטיול שלי לדרום אמריקה רציתי ללמוד פסיכולוגיה. בטיול שלי בדרום אמריקה משהו קרה והשתנה בי. התרבויות, הצבעים, האנשים, משהו פתח לי ככה את החשיבה ואת התפיסה. שיניתי כיוון לגמרי, ואני זוכרת ממש רגע כזה בטיול שראיתי את המאמה צ'ולה הידועה עם החלוק הזה שלה, וממש דמיינתי סמלה. וזה היה הרגע שבו אמרתי לעצמי שאני הולכת ללמוד עיצוב אופנה, לא משנה מה, לא משנה מה צריך, לא ידעתי כלום. ואני מגיעה לארץ ואני עושה הכל כדי להתקבל, וזה מה שהיה. בשבילי ויצו זה משפחה, זה בית. אני ממש ממש רציתי ללמוד כאן דווקא בגלל תעודת הוראה. בעצם ההשראה שלי הגיעה מסיפור מאוד מאוד אישי. בהתחלה בחיים לא הייתי מאמינה שאני אעשה על זה. אז הסיפור שלי הוא התחיל בשנה, לפני שנה בערך, בשנה האחרונה. הייתי מרצת אחרי זוגיות ארוכה מאוד של 12 שנים. ואחרי חודשיים, לאחר הצעת הנישואים, החלטנו לבטל את החתונה. החלטה משותפת. ובעקבות זה יצאתי למסע של החיים שלי בשנה האחרונה, שזה בעצם הפרויקט גמר שלי, כולו בהשראת ביטול החתונה. מה שקרה ככה ביני לבין עצמי עם התהליך זה שברגע שאת מגיעה לנקודת שאת צריכה לבחור צעד כל כך משמעותי שאין ממנו דרך חזרה, יש הרבה שיקולים שנכנסים, תרבותיים, חברתיים, מעמד האישה. וככה הילדה הזו שחולמת כל החיים שלה על הרגע הגדול, היא פתאום לפתע מתפקחת ומבינה דברים שהיא לא ידעה אותם לפני זה, או שהיא לא חשבה עליהם לפני זה, וזה פשוט קורה עם עצמו. וככה נכנסתי לתהליך שלי, שהוא היה מסע מטורף של התבגרות והתפכחות. מאוד מאוד קשה ומרגש לדבר על זה, אבל אני מאמינה שיוצר טוב שם את הלב שלו על השולחן, וככה היצירה שלו יוצאת הכי אמיתית ונכונה ושלמה. והבנות שאני יושבות כאן לצידי זה חברות שישארו איתי לנצח, לא ישחרר אותן. הם היו בשבילי לאורך כל הדרך. ובאמת משהו שיותר מעניין זה מה שאנשים מבחוץ אומרים, איך אתם יכולות להיות חברות שאתם עוד שנייה מסיימות ללמוד ואתם הולכות לריב על אותה לקוחה בסופו של יום. כולנו רוצות לעשות בגדים, כולנו רוצות לפתוח סטודיו יום אחד, אז כן, זו שאלת המאה, אבל זה לא שאלה שמטרידה אותנו, כי אנחנו כל כך מפרידות בין העבודה והלימודים לבין החברות, שזה לא צריך להיות או זה או זה. באמת אפשר לשלב את כל העולמות ביחד, וזה לתמוך אחת בשנייה, לשלוח לקוחות אחת לשנייה, זה באמת חברות אמיתית, שזה הרבה מעבר ללימודים ולתחרות, שזה משהו שהוא מדהים בעיניי שיצא לנו לזכות בו. זהו. טוב, זו מיכל. היי. היא האימא של המחלקה שלנו. זו הגלרינה שלה, הממלכה הקטנה שלה. אנחנו לא יכולים להעביר יום במחלקה בלי להיכנס לפה. זה החדרון הקטן שאנחנו רצים אליו כמו עכברים כל שנייה, איך שאת נפתחת. כי מיכל אוהבת לטייל מדי פעם במחלקה, אז איך שהיא באה אנחנו רצים.
בעצם יש פה הכל, כל מה שצריך בשביל להוציא דגם הכי קטן, יש פה את כל הדברים הכי קטנים, כפתורים, רוחסנים, בדים גולמיים, כל הדגמים שלנו בעצם מתחילים כאן. אנחנו יוצרים טואל לפני שאנחנו יוצרים את הדגם האמיתי, ופה בעצם אנחנו יכולים למצוא את כל סוגי הבדים הגולמיים שקיימים, ופה אנחנו נכנסים ובוחרים ככה את הבד שהכי מתאים ומשקף את הבד האמיתי שממנו אנחנו רוצים ליצור את הדגם. הנה נגיד לדוגמה, פה יש משהו שמזכיר לי את שנה ב' קורס נעליים, אלה אימומים שמהם יוצרים את הצורה של הנעל. כל הבדים שנמצאים בגלרינה זה בדים גולמיים, כותנות בעיקר, יש פה גם בדים סינתטיים, זה מאוד מאוד תלוי בדגם עצמו שאני יוצרת ומהו הבד המקורי. אני מגיעה לפה עם הבד המקורי ובעצם מתאימה את הבד שהכי מדמה אותי, אני לא רוצה ליצור טואל מבד אמיתי שעולה הרבה כסף, אז אני בוחרת בד גולמי שידמה לי בצורה הטובה ביותר. אוקיי, אז בעצם כל הפרויקט לבש לבן, זה אומר גם הסטיילינג הוא של קלות. בעצם הכנתי נעליים, עבודת יד, הדפוס בנעל הזו הוא דפוס שאני עצרתי והדפסתי אותו על בד רשת. אלה רקמות שחתכתי בלייזר מפלסטיק ומפל. ואימא שלי המדהימה, שהיא חלק מהפרויקט, בלתי נפרד מהפרויקט הזה, היא עזרה לי לרקום את כל זה במשך יומיים. בנוסף יש לי לאורך כל הקולקציה אינומות. הדוגמניות לובשות אינומות על הראש בצורה קצת שונה וחדשנית. החלטתי ללכת דווקא על לוק שטוח, לא הקלה הרגילה שעולה על עקבים, משהו רומנטי, עדין, מתפרק, שאלו בעצם המילים שמלוות את כל הקולקציה שלי.